ונמשיך לעסוק בענייני חוץ עם איתמר מרקוס, שכבר אני הייתי נותן לו איזה פרס ישראל קטן, אולי אפילו גדול. יש לך פה? יש לי פה, רגע. השבוע התגלה בנורווגיה כי כספים שהעבירו לרשות הפלסטינית עוברים לאסירים ביטחוניים. פרסום הגיע בעקבות מידע שהובא לידיעת הנורווגים על ידי ארגון מבט לתקשורת הפלסטינית. הנה איתמר מרקוס מראשי הארגון, שלום בוקר טוב. שלום בוקר טוב. אתם כבר הרבה שנים מנסים להביא את המידע הזה לידיעת העולם. מה קרה שפתאום עכשיו זה הצליח? לפני שנתיים פרסמנו שיש כספים שהולכים משכורות חודשיות לאסירים פלסטינים מחבלים. המשכורת יכול להגיע אם האסיר מספיק בכיר ויושב מספיק זמן בכלא עד ל-12,000 שקל לחודש. זאת אומרת, הנורווגים משלמים משכורת לרוצחים סדרתיים, לאנשים שעשו מעשים זוועתיים, על חשבון משלם המיסים ולא רק הנורווגים, גם האיחוד האירופי וכל מדינות אירופה, גם ארצות הברית. זאת אומרת, כל מי שתורם לתקציב הכללי, לא תקציב מיועד, אבל תקציב הכללי של הרשות הפלסטינית מממן גם אסירים ביטחוניים, גם מחבלים שרצחו ו... על מה הם חושבים שהם משלמים? הם רוצים לחזק את הרשות הפלסטינית, רואים בזה מדינה לעתיד, הם חושבים שהכסף הולך רק לבניית מדינה. הם מבינים שזה הולך גם לאסירים ביטחוניים, גם להסתת שנאה תהומית נגד יהודים ונגד ישראלים, שלא יאפשר, לא יאפשר שלום. מה שאנחנו עושים בשנים האחרונות, אנחנו באמת הולכים מפרלמנט לפרלמנט באירופה, וגם לקונגרס, ואנחנו מציגים סרטונים מהטלוויזיה, דוגמאות מספרי לימוד, דוגמאות מהחינוך, מכל המסגרות ברשות, ממשרד התרבות, ממשרד החינוך, ממשרד הספורט. מה הסרט או מה הקטע שהכי מרשים את בני השיח שלכם באירופה? מתי נופל להם הסימון? כשהם רואים מה? שהילדים הקטנים רוצים להיות שהידים, שמה? כשהם רואים ילדים, היה סרט... בוא נראה, אתה יודע מה, יש לנו דוגמה, בבקשה. עדה אללה אמנה אל-חנזירי, قتلوا الأطفال بوروداتهم كالثعابيني وقطعوا أشلاءهم بالحجارة والسكاكين واختصبوا النساء في الميادين ودنسوا كتاب الله على الملايين. برافو زقفي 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 الهديل قايم لهديل قايم لهديل. כן, זה רק לאחרונה היה בטלוויזיה פלסטינית. תוכנית ילדים, שמע, שדרך הצבעים היפים ודרך כל התפאורה הממש יפה מכניסים את כל מסרי השנאה למוח של הילד הקטן, לילדה הקטנה. יש כאן מסרים של שנאה ודמוניזציה, אנחנו אונסים את הנשים בכיכרות, ויש כאן פנים אסלאמיים. אנחנו אויבי אללה, בני הקופים והחזירים. הדברים האלו נדבקים לילדים, והדור הזה של ילדים שגדל, איתם אנחנו נצטרך לחיות בשלום, וזה בדיוק עכשיו הסכנה. אתה מגיע לנורווגיה, שהיא המדינה האירופית ש... אולי חוץ מאירלנד, שבה באמת אנחנו במצב הקשה ביותר, ובאמת התנגדות גדולה, שלא לומר אפילו שנאה, לא יודע למה בדיוק. והאם אתה מצליח לחולל שינוי עמוק, או שבסדר, הכספים ינותבו אחרת? אנחנו כבר 4 שנים עובדים עם חברי, פרלמנט בנורווגיה, בעיקר מהאופוזיציה. יש לנו כבר הודעות של כל 3 המפלגות העיקריות באופוזיציה, שאם הם ינצחו בבחירות בספטמבר, הם משנים מדיניות, ואני מאמין שזה יהיה הצלחה גדולה לישראל. אחרי הבחירות, ופתאום יש שינוי מאחד המדינות העוינות ביותר את ישראל באירופה, לאחד המדינות התומכות ביותר. מה עם הממשל עצמו? אין איזושהי תגובה לגבי הכספים שעוברים עכשיו ומגיעים לאסירים? האמת היא שכל החומר הזה שלנו הביא גם לאיזה משבר ממשלתי שם, בגלל שכבר 2 שנים, מאז הפרסום הראשון שלנו. מי אתה שתעשה משבר בנורווגיה? מי אתה, איתמר מרקוס? מה שכבר 2 שנים, שר החוץ הנורווגי בא לפרלמנט ואומר, לא, זה לא כספים לאסירים, זה לא כספים למחבלים, זה סיוע סוציאלי למשפחות. בוא נראה מה אמר אתמול שר החוץ, לאחר שהוא קיבל על הראש, בבקשה. Fått dokumentert at den ikke går til folk som dømt for terror. Og det blir opplyst at de som sitter i mange år får mer penger enn de som sitter kortere. Og det er altså nettopp grunnen til at vi sammen med Storbritannia har bedt om å få enda mer detaljert informasjon i et brev som vi nylig sendte til palestinske myndigheter.
אז זה מה שמשהו, מידה מפורט יותר. עכשיו, יותר מזה, עכשיו יש, יש ועדת ביקורת הממשלה בנורווגיה, שכבר שלוש שבועות שואלים אותם שאלות, למה אתם שנתיים אומרים לפרלמנט שהכסף הולך למשפחות, ואתם כבר שנתיים, יש לכם את החומר של PMW, של מבט לתקשורת פלסטינית, שאומר שהכסף הולך לאסירים, למה? ועכשיו הם עדיין, ויכול להיות שיהיה אפילו שם ועדת חקירה יותר גדולה, ואני הוזמן לשם להעיד בפרלמנט. אתה יכול לתת לו נשיקה? בשמי, אתה קצת ברור. זהו, אני אמרתי לעשות את זה בלבד, אבל אני אעשה את זה בחוץ. אבל שלוש שערות אם מותר לי, קודם כל ברכות. אין לך שיש לך אחת. אז אחת, ברכות קודם כל, כי זה מדהים, כי סוף סוף עובדות ולא מילים, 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 אז כל הכבוד. לא ישב יצחק רבין כאשר המנוח ישב עם ערפאת בהתחלה, הוא דיבר לפני הכל על חינוך בגלל הסיבה הזו. איתמר מרקוס, תודה רבה לך. תודה לכם. עושה לעם ישראל, לא על זה שבאת.